את השיא הקודם עשה קוסם סיני. אתם מוכנים לשבור את השיא של הסיני הזה? מי שהולך לשבור את השיא, גבירותיי ורבותיי, זה המאסטר קליוסטרו, האיש היחיד בעולם שמסוגל ללכת קדימה ואחורה באותו הזמן. זה קסם מקצועי שכל אחד מכם עוד 10 דקות יוכל לעשות אותו בעצמו, ותראו איך זה. לוקחים 2 קלפים ושמים את הגומייה על הקלפים ככה לאורך. מפרידים את הקלפים ככה, לוקחים קלף נוסף ומניחים על הגומייה. אני צריך להסתיר את הגומייה מקדימה ולהסתיר את הגומייה מאחורה. הזרת מחזיקה פה, מקפלים קצת את הקלפים שיהיו ככה עגולים, ואז כשאני משחרר את זה לאט לאט, הקלף עולה.